אני גם את זה? וגם את זה. רואים ממש את הקווים האלה, כמובן ניאון, אנחנו משתמשים פה הרבה מנהרות לשלטי חוצות. זה הפנית אנחנו צריכים לדבר על זה. זה יכול להיות, אבל יש את זה חוצה. רגע, מה יש לנו פה? זה ארגון. ארגון זה פשוט העוצמה של האור, בגלל שזה פה מאוד מואר, זה יהיה קשה לראות. אין נקודות קטנות, אבל אין בטח תקצור. בוא נעזב את ארגון. בואו נסתכל על הליום. ההליום באופן ספציפי אני רוצה לראות, כי... עכשיו הליום, תשימו לב שהליום, מספר הקווים הוא הרבה יותר קטן ממספר הקווים שראינו עבור ניאון וארגון. רואים? רואים? ממש מספר קטן. רואים? זה בגלל העוצמה? הם לא רואים מה... אתה רואה גם השתתפות. אוקיי, אז בהליום רואים הרבה פחות. קווים, ואם היינו יכולים להפיץ את המימן, היינו רואים עוד פחות קווים. כלומר, מספר הקווים, ככל שהאטום נסע יותר ויותר כבד, כלומר, מספר האטום שלו הולך וגדל, אז אנחנו רואים יותר ויותר קווים. אז התופעה הזאת כבר התגלתה בסוף, באמצע המאה ה-19, 1870, 1880, אבל לא היה שום ידע או הסבר למה זה ככה. אוקיי, נהנתם? כן. יאללה, נחזיר את המשקפיים, כל משקף...